להיות או לא להיות? אאוץ'. זאת השאלה. שטויות שיוטיוברל, וואו, יוטיובריות יופי, שומעות. ראיתי את הסרטונים שלך ביוטיוב. את יודעת שיש לך עמוד מעריצים בפייסבוק? מצאתי סרטון שלך באינטרנט, זה בטח ישן ושכחת למחוק אותו. כן. למה את מעלה וידאו שלך ליוטיוב? הסרטונים שלך ממש מגניבים. תודה. מה זה החרא הזה שאת מצלמת? מה את עושה את זה? מה אין לך חיים? זה נראה כיף דווקא, תמשיכי. תעשי מה שאת אוהבת, זה החיים שלך. תחי אותם כמו שאת רוצה. לא משנה מה אנשים אחרים אומרים לך, תמיד תלכי אחרי הלב שלך. איזה פדיחות את עושה לעצמך. יואו, הנות שתקעת עכשיו, זה מזכיר לי את הסרטון הזה שאמרת שיש לך נוז. אחלה, נכון. יואו, אפשר לצלם איתך סרטון? בטח. כן? מיכל, מה לעשות זה את עושה ביוטיוב? אם היה לך חבר והוא היה רואה את זה, אז... רגע, בעצם את רווקה במלא. פאק, 36 אלף צפיות על סרטון שלך? בטח כל הצפיות האלה זה את. פשוט הקלקת על זה איזה 100 פעם. Say what? מיכל, על מה את ממליצה? על אודם 101, אדום ממק, או על אודם 302 ורוד לילך כזה מרבלון. תגידי מיכל, יש לך קרם הגנה? פשוט אני ממש צריכה... רגע, בטח שיש לך. את הראית במה בתיק שלי בסרטון. כן. את כמו אנה מונטנה, חיה בשני עולמות. לא. תאמיני לי שלא. את חיה בסרט. לא, באמת את חיה בסרט. את יודעת מה? את חיה בסרטונים. אני אפילו לא אגיב על זה. אז זה בעצם חלק מהדברים שבטח אומרים לשאר היוטיובריות, או יותר נכון שאומרים את זה לי. אומייגאד, אני מתה עלייך, ואת כאילו מושלמת, ואת כאילו וואו, ואת כאילו שואו, ואת... אומייגאד, אומייגאד. סתם לא. אוי, איזה מומי, תודה. טוב, נראה לי עכשיו אני צריכה לקחת את התרופה היומית שלי, כי התחרפנתי רשמית. אז ביי.